פרק כף גימל. ויגידו לדוד לאמור, הנה פלישתים נלחמים בקעילה, והם שוסים את הגורנות. וישאל דוד באדוני לאמור, האלך והיכיתי בפלישתים האלה? ויאמר אדוני אל דוד, לך והיכית בפלישתים והושעת את קעילה. ויאמרו אנשי דוד אליו, הנה אנחנו פה ביהודה יראים, ואף כי נלך קעילה אל מערכות פלישתים. ויוסף עוד דוד לשאול באדוני, ויענהו אדוני ויאמר, קום רד קעילה, כי אני נותן את פלישתים בידיך. וילך דוד ואנשיו קעילה, ויילחם בפלישתים, וינהג את מקניהם, ויח בהם מכה גדולה, ויושע דוד את יושבי קעילה. ויהי בברוח אביתר בן אחימלך אל דוד קעילה, אפוד ירד בידו. ויוגד לשאול קיבה דוד קעילה, ויאמר שאול, ניכר אותו אלוהים בידי, כי נסגר לבוא בעיר דלתיים ובריח. וישמע שאול את כל העם למלחמה, לרדת קעילה, לצור אל דוד ואל אנשיו. וידע דוד כי עליו שאול מחריש הרעה, ויאמר אל אביתר הכהן, הגישה האפוד. ויאמר דוד, אדוני אלוהי ישראל, שמוע שמע עבדך, כי מבקש שאול לבוא אל קעילה, לשחט לעיר בעבורי. היסגירוני ועלי קעילה וידו, הירד שאול כאשר שמע עבדך, אדוני אלוהי ישראל, הגדנה לעבדך. ויאמר אדוני ירד. ויאמר דוד, היסגירו בעלי קעילה אותי ואת אנשי ביד שאול? ויאמר אדוני יסגירו. ויקום דוד ואנשיו כשש מאות איש, ויצאו מקעילה, ויתהלכו באשר יתהלכו. ולשאול הוגד, כי נמלט דוד מקעילה, ויחדל לצאת. וישב דוד במדבר במצדות, וישב בהר במדבר זיף, ויבקשהו שאול כל הימים, ולא נתנו אלוהים בידו. וירא דוד כי יצא שאול לבקש את נפשו, ודוד במדבר זיף בחורשה. ויקום יהונתן בן שאול, וילך אל דוד חורשה, ויחזק את ידו באלוהים. ויאמר אליו, אל תירא, כי לא תמצאך יד שאול אבי, ואתה תמלוך על ישראל, ואנוכי אהיה לך למשנה, וגם שאול אבי יודע כן. ויכרתו שניהם ברית לפני אדוני, וישב דוד בחורשה, ויהונתן הלך לביתו. ויעלו זיפים אל שאול הגבעתה לאמור, הלא דוד מסתתר עמנו ומצדות בחורשה, בגבעת החכילה אשר מימין הישימון. ועתה לכל אבת נפשך המלך, לרדת רד, ולנו הסגירו ביד המלך. ויאמר שאול, ברוכים אתם לאדוני, כי חמלתם עלי. לכו נא, הכינו עוד, ודעו וראו את מקומו אשר תהיה רגלו. מי ראהו שם, כי אמר אלי, ערום יערים הוא. וראו ודעו מכל המחבואים אשר התחבא שם, ושבתם אלי אל נכון, והלכתי איתכם. והיה אם ישנו בארץ, וחיפשתי אותו בכל אלפי יהודה. ויקומו וילכו זיפה לפני שאול, ודוד ואנשיו במדבר מעון בערבה אל ימין הישימון.
וילך שאול ואנשיו לבקש, ויגידו לדוד, וירד הסלע, וישב במדבר מעון, וישמע שאול, וירדוף אחרי דוד מדבר מעון. וילך שאול מצד ההר מזה, ודוד ואנשיו מצד ההר מזה, ויהי דוד נחפז ללכת מפני שאול, ושאול ואנשיו עותרים אל דוד ואל אנשיו לתופסם. ומלאך בא אל שאול לאמור, מהרה ולך, כי פשטו פלישתים על הארץ. וישוב שאול מרדוף אחרי דוד, וילך לקראת פלישתים, על כן קראו למקום ההוא סלע המחלקות.